היום אני רוצה לדבר על שני רגשות, על פחד ועל תסכול במלחמה. אני יושב עמוק בעורף ומחכה זה היום השני למשימה שנדחית ומתבטלת וחוזרת ונדחית. זה התסכול. כי אתה רוצה להיות ככל האחרים, להימצא במקום שבו קורה משהו ולדווח עליו. מלחמה היא גם עניין מקצועי ויש בה גאווה של אנשים שלומדו להפעיל מטוסים או טנקים או רובים או מכשירי הקלטה. אם הם יושבים במלון או במאורה הנוראה הזאת שנקראת בית העיתונאים בתל אביב, מוקפים רכילות, שומעים תדרכים עורפיים ויוצאים לרחוב הרגיל ביום סתיו נחמד, בתנאים כאלה אתה שונא את עצמך ואת כל האחרים, ורץ מהר חזרה לטייסת כדי לשמוע שהמשימה שאתה מחכה לה עדיין דחויה או מבוטלת. אבל אתה גם מפחד מן המשימה הזאת, ובאיזשהו מקום מרוצה על שאינה יוצאת לפועל. וזה מביא אותך, בעורף, להתחיל ולהסביר לעצמך מה זה פחד. זה רגע שהיה זר לך כמעט עד למלחמה הזאת. היה קצת במלחמת ששת הימים, אבל לשם הייתה הרגשה שמגינים על הבית, על האישה והילדים, ואם לא נלחם באום כתף, נשחט בבית בירושלים. פשוט אין ברירה שנתהפך בשיכרון של ניצחון. גם הפעם זה ככה, אלא שבמלחמה הזאת הכרתי פחד וכל מיני סוגים שלו בגוונים שונים. מה שקרוי אימה, המתנה לקראת דבר שאינך מכיר ושאין לך שליטה עליו, עם כל מיני אינפורמציות מה צפוי ומה הסיכויים. כאן ההרגשה המרכזית היא של תלישות, ניתוק, אתה כאילו מתגלגל באוויר, ודמיונך מראה לך כיצד אתה נפגע, טיל בא עליך, מטוס עירות יורד על מטוס התובלה הכבד שלך, 20 טון תחמושת בדלק שאתה מוביל מתפוצצים, העיקר שזה ילך מהר. אחר כך בא השיכרון שזה לא קרה. האימה משתקת, ובאותו רגע שלא קרה כלום, אתה מתחיל לצהול ולדבר ולצחוק. רק האימה שהייתה נשארת בלב, והידיעה שהתהליך יחזור על עצמו בטיסה הבאה. אחר כך יש פחד שמתרגלים אליו ככל שהוא נמשך. אתה יורד עם מטוס גדול בשדה מדברי, שאנשי קומנדו מצריים מתרוצצים לידו, בחוץ עולות רקטות, לא שלנו, ואתה עם טונות של דלק בטווח של רובים, לפי דעתך. מספיק אחד כדי להדליק את כל העסק. המנועים פועלים והרעש בטח נשמע במשרדו של סעדת בקהיר. אתה פשוט רוצה לברוח מפה, אבל מעכבים אותך לקחת פצועים. יצר הרע מקלל את הרעיון, אבל כל הערכים הטובים שינקת בבית אומרים לך, מנובל, צריך לעמוד פה ולהציל את הבחורים האלה. אתה מתבייש מפני יצר הרע וקצת גאה שבלמת אותו. מכאן שהפחד הופך למבחן שלך, אם אתה אדם, גבר, יהודי, או סתם סמרטוט שצריך להתבייש להביט בעצמו בראי. התהליך הזה חוזר על עצמו יום-יום זה שבועיים, וכשהוא מלווה בתסכול, אתה מרגיש שהמלחמה משנה אותנו לאט-לאט. לא נצא ממנה פרפרים מבריקים, כפי שהיינו בראשיתה.